זה הכרטיס מסך אולי הכי מעניין שראיתי לאחרונה. יש לו מחיר מאוד מאוד זול, והוא אפשר לכם לשחק בכל המשחקים הכי חדשים, וגם לבצע עריכת וידאו, מסוג העריכה שאני עושה כל הזמן. אנחנו הולכים לקחת את הכרטיס הזה היום, ולחבר אותו למחשב הנייח שאני בונה. אני בונה מחשב גיימינג נייח. זה הולך להיות בפנים, אנחנו נראה תכף איך זה נראה, אז בואו נתחיל. מה קורה חברים? ברוכים הבאים לקופטר דיל, אני צביקה, וזה ה-TUF גיימינג מבית אסוס בסדרה 1660. אני הולך לספר לכם היום על הכרטיס מסך הזה, יחד איתכם אנחנו הולכים לחבר אותו ולראות בדיוק איך הוא נראה שהוא מחובר, נעשה גם אנבוקסינג ונראה מה יש בקופסה, ואתם יותר מוזמנים ללחוץ על הכפתור האדום פה למטה, כדי שתוכלו לראות עוד סרטונים כמו הסרטון הזה. בערוץ קופטר דיל אני מסקר גאדג'טים, זה כל מה שאני עושה פה, אתם יכולים להסתכל אחורה, וחוץ מסרטון אחד שצילמתי בתאילנד, בו אני אוכל פרי שכמעט הרעיל אותי למוות, רוב הסרטונים פה זה סקירות גאדג'טים. אז תחצו לכפתור האדום פה למטה כדי שאני אוכל לראות אתכם בסרטונים הבאים, ועכשיו אני חושב שהגיע הזמן שנפתח רגע את הדבר הזה, ואתם יודעים מה, אנחנו ישר נחבר אותו, ואז נסתכל על הקופסה. אוקיי, אז ככה זה נראה. אתם יכולים לראות פה ממש את הכרטיס מסך שלנו מחובר, והדבר הראשון ששמתי לב אליו זה בעצם תאורת ה-RGB שנמצאת פה בצד. אני עדיין משדרג את המחשב הזה, חסר להיות ספק כוח כמו שצריך, וזה בגדול מונע ממני לחבר את השמונה פין שנמצא שם מצד ימין, כמו שאתם כבר יכולים לראות. ברגע שיהיה לי ספק כוח חדש, אני אוכל כמובן לחבר את הכרטיס כמו שצריך. אבל בשורה התחתונה, כן יש לנו תאורת RGB על הכרטיס מסך הזה, אז למי שזה מעניין, אם לדוגמה יש לכם מארז שקוף או פתוח, עדיין יהיה לכם את התאורה הזאת שמראה כמה מגניב כל מה שקורה בתוך המחשב שלכם. חוץ מזה, אגב, מבחינת חוויית אנבוקסינג, אין פה יותר מדי. יש את הכרטיס מסך עצמו, פתק שאומר לכם תודה רבה שרכשתם כרטיס מסך מבית אסוס וחוברת. זה די שני הדברים היחידים שתקבלו פה. הכרטיס מסך הזה, אני חושב שצריך לציין שיש פה כמה דברים מאוד מעניינים. בשורה התחתונה, הסדרה הזאת 1660 סופר היא יותר מהירה ב-20% מה-1660 הסדרה הרגילה, וב-1.5 מהסדרה של ה-1060. אז אתם כן מקבלים פה כרטיס מסך שהוא באמת יותר מהיר. היא עדיין משתמשת בארכיטקטורה טורינג של NVIDIA, שהיא ארכיטקטורה מוצלחת זוכת פרסים, ובסופו של דבר יש פה רמה מאוד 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 גבוהה של רכיבים. בשביל זה אנחנו הולכים לפרק רגע את הכרטיס הזה מתוך המחשב, כי הדבר הראשון שרציתי לעשות זה בעצם ישר להרכיב אותו ולראות איך הוא נראה שהוא מחובר. ובואו נסתכל רגע מקרוב על הכרטיס. אז ככה נראה האסוס TUF GTX 1660, והדבר הראשון שבאמת אפשר לראות פה זה שיש לנו את שלושת המעברים האלו. עכשיו, מבחינת איכות הרכיבים בפנים, יש לנו Space Grade. זה אומר שמעבר לזה שיש תהליך אוטומציה מלאה ביצירת הכרטיס הזה, יש פה רכיבים שהם לובריקנטים, שיעזרו לכם לשמור על הכרטיס לאורך זמן, וגם ההרגשה של איכות החומרים פה היא פשוט פנומנלית. סדרת ה-TUF של אסוס היא סדרה שאמורה להשאיר לכם את הרכיבים במצב פעיל ועובד לאורך זמן, וזה ממש חשוב עם כרטיסי מסך, במיוחד אם אתם נשארים עם מחשב עריכה לאורך זמן כמו שאני מתכנן, או באופן כללי גיימרים שאתם לא רוצים להחליף כרטיס מסך כל תקופה של נגיד שנה או שנתיים, אתם יכולים להישאר עם הכרטיס הזה הרבה מאוד זמן. מעבר לזה, אפשר לראות פה גם את גופי הקירור הפסיביים, ויש לנו גם שלושה מעברים כמו שאמרתי שהם מאוד שקטים, הרבה יותר שקטים מהמעברים שיש לי כרגע על המחשב ועל ה-CPU. מחברים שראינו אותם מקודם, אפשר לראות אותם כבר פה, זה כמובן ה-Display Port, HDMI ו-DVI. וזהו, הכרטיס עצמו, כרטיס מסיבי, אז רק תבדקו לפני זה שבאמת המארז שלכם מתאים לזה. לי יש מארז יחסית גדול, מארז אנכי יחסית גדול, אז לא הייתה שום בעיה להכניס אותו. אז תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה חברים, אני הייתי צביקה, ואתם יותר מוזמנים ללחוץ פה כדי לראות את כל מה שאמרתי עכשיו באנגלית, שזה אתגר לא קטן בפני עצמו, ויש שם גם הרבה אנשים שממש לא אוהבים את המבטא שלי באנגלית, אז אתם מוזמנים להיכנס לשם ולתמוך בי, זה ממש פה בערוץ רוטור דיל. חוץ מזה, לכם שתי המלצות פה מצד שמאל או ימין, תלוי איך אתם צופים בזה, לא משנה, מהצד שלי שאתם יכולים להיכנס אליהם, אם ראיתם את הסרטון הזה, כנראה שאתם תאהבו גם אותם. אני הייתי צביקה, אני אראה אתכם בסרטונים הבאים, יאללה ביי.